איזה כיף במטבח של עדן, ושוב אני כאן, והפעם הבאתי את דליה ברגין, התרגשות גדולה. מי שגר באזור המרכז, אין מצב שלא מכיר את אביגדור ודליה, יש להם חנות דגים הכי טובה. עכשיו, למה הבאת את המעבר לזה שהיא חברה יקרה ומשפחה שלי? היא בשלנית הכי טובה שיש. המטרה שלי הייתה בכל הדבר הזה של המטבח שלי, זה לתת לכם מנות שהן טעימות, שהן פשוטות ושהן נראות וואו. ודליה, מה אנחנו הולכות לעשות היום? היום אני אכין לברק, מאותר עם פטריות, קונפי שום, קונפי עגבניות שרי, פסטו, ונתחיל. שכאילו זה מאוד פשוט לעשות את זה, אבל היא נראית וואו, נכון? העיקר שהמרכיבים יהיו מוכנים מראש במקרר, ועושים את זה בשתי דקות, ומכניסים לתנור. אוקיי, אז זהו, אז את אמרת פה משהו עכשיו מעניין, שצריך שהמרכיבים יהיו מוכנים מראש. מה זה אומר? הקונפי למשל, איך את עושה את הקונפי? אני לוקחת שמן זית בתנור, קערה, איזשהו צלחת, קערה, יש משום, שמן זית. כמו פיירקס כזה, נגיד? פיירקס, כן. עגבניות שרי, טימין, מלח גס, 180 מעלות. כמה זמן? חצי שעה? חצי שעה. ואז בעצם זה תמיד יש לך את זה במקרר בשלוף. כשאת צריכה זה מוכן לך. נכון. אוקיי, ויש לנו כאן פסטו. בפסטו אני לוקחת בזיליקום, שום, צנוברים והברקה קטנה, פקנים. וואו. שמן זית, מלח, טוחנת. מג'י מיקס. מרקם כזה חצי נוזלי. וזה גם כן, סוגרת, שמה במקרר ויש לך את זה מוכן. אוקיי, עכשיו אני ראיתי שאת הבאת הלברקים, שזה כמובן מאצלכם, מאביגדור הדייג, אז את הבאת אותם עם אור, ואני דווקא רציתי שנעשה אותם בלי אור. אז אני לא פריירית, אני הבאתי את אביגדור הדייג בעצמו. מה נשמע? מעולה, בוא אתה תעמוד באמצע, בבקשה. ואתה תלמד אותי איך עושים את זה. אני חייבת לספר לך קוריוז קטן. במאסטר שף אני נכשלתי כי לא ידעתי לעשות את זה. במאסטר שף VIP, אז בבקשה, הגיע הזמן ששנים אחרי אני אלמד איך עושים את הדבר הזה. אז אנחנו לוקחים את הפילה, סכין צלעת טובה, נכנסים פה לאט לאט, מתחילים לחתוך, כן? ואז פשוט תופסים מהאור ומשיכה קטנה, כן? משיכה קטנה, הופ. אז הם הכשילו אותי כי הסכין לא היה טוב. זה לא בסדר. נכון? הורדנו את האור, מקבלים פילה, שתי הצדדים נקי, לא אור. ומאיפה הלברק מגיע? הלברק מגיע מקפריסין, הוא דג שמגדלים אותו בים. כן, תמשיך בבקשה. אין בעיה של חמצן, אין בעיה של צפיפות, הדג לא בסטרס, דג מאוד מאוד טעים. זאת אומרת, הוא דג ים. הוא דג ים, הוא דג ים. הוא לא דג שמביאים אותו מהבריכות, או שיש כאלה שכן מביאים? יש כאלה שמביאים בריכות, אני לא מתעסק עם בריכות. כן, כי אתה מקצוען. גם מקצוען וגם כי אני אוהב את הדגים של הים. אין כמו הדגים של הים. צודק. והלברק הוא דג מאוד מאוד מיוחד וטעים. הטעם שלו הוא מיוחד, הוא לא יותר מדי שומני. הדג מאוד מאוד טעים, בתנור, בבישול, איך שאת לא רוצה. מה שלא עושים אותו, הוא יוצא טעים. הוא תמיד יוצא טעים וטוב. אבי, תודה רבה, זה היה מדויק, תודה. אוקיי, אז עכשיו יש לנו את הפילטים, ואז מה? אז בגלל שאת מפונקת ואת אוהבת לאכול את זה בלי האור, נכון. אני כן ממליצה להשאיר את האור, כי זה נשמע יותר טוב על התבנית באפייה, אבל אם כבר הורדנו את האור, נותנים קצת שמן, על הנייר האפייה, ומניחים את הפילטים, אחד ליד השני. אני אעביר אותם עכשיו. אני יכולה להניח את זה כאן על הקרש? בטח. כן. אני לוקחת קצת מלח גס, מפזרת על הכל. זה חשוב לשים מלח, נכון? כן, הדג הוא תכלס, הוא תפל. אנחנו רוצים שהוא יקבל קצת מהטעם שלו, אז צריך להוריד את התפלות. אני לוקחת כף אחת של... חבל שאתם לא מריחים את הריח הטוב של הפסטו ושל כל השום וכל הדברים שיש פה. אוקיי, אני מורחת את זה. ועל זה אני לוקחת את הקונפי שום וקונפי עגבניות שרי, משתמשת גם בשמן וגם בירק עצמו. כמו שאמרתי, יש גם את כשעשיתי את זה, עשיתי את זה יחד עם טימין. טימין, כן. וטיפה מלח. אז קישטנו את זה עם השום. זה כבר נראה טוב. נוציא את זה, אין צורך. זהו. יפה, ומה את עושה עם כל הפטריות היפות האלה? אני אתייחס אליהן. אוקיי. והייתי גם מקלפת קצת זיתים. את יודעת שמאז שאכלתי אצלך את החריף עם הזיתים בפנים, אני גם שמה, זה טיל. נכון. בוא נראה אם סיימתי עם זה, סיימתי עם זה. פה אני רוצה לשים את כל הפטריות. אז אני אזיז את זה לכאן. אני לקחת קערה. דניאל יוכל גם לראות את זה. לקחת קערה. קודם כל בוא נקצוץ את הפטריות. את הפטריות? אני שמה שתי סוגים של פטריות. רגע. הפטריה הזאתי, שהפטריה הלבנה, אני מעדיפה שהיא תהיה, אני מעדיפה שהיא תהיה קשה. לא מהרכות, אלא שיהיו טריות ולבנות
בוהקות. כן. אחרי זה אני משתמשת בעוד סוג של פטריה. למעשה אפשר להשתמש בכל הסוגים. אפשר הרבה סוגים בעצם. הרבה סוגים. אבל העניין הוא שיהיה הרבה פטריות. כי תכלס אוכלים רק דג ופטריות. לא אוכלים, אפשר להוסיף איזושהי מנת לא, אפשר לעשות גם פירה, בדיוק. כן. אני משאירה אותן שלמות. וואו, את אלה ככה? אני משאירה שלמות, זה יהיה מאוד מעניין אחרי זה. אני צריכה שמן זית. שמן זית, אני אביא לך, רגע. צריך להגיד די הרבה שיני שום. אני שמה פה לפחות 15 שיני שום, אבל הורסת אותם דק. אוקיי. שימי לי, אם את יכולה, שמן זית כאן. מלח גס. עוד? זהו. מלח גס. פטרוזיליה קצוצה. את יודעת מה זה מלח גס? מה זה מלח גס? מלח שמקלל. איזה חמודה. מלח גס זה מלח שמקלל. זה בדיחות של ילדים, דליה. אין לך איזה מלח שמברך? רק לקלל. תראי, מלח הוא, כן. טוב, אז קצצתי את הפטרוזיליה בפנים. אני מערבבת את זה. אני גם מוסיפה 2 כפות מהשמן הזה. שיהיה את הטעם של כל הקונפי. אפילו 3 כפות. אפילו 4, בשביל המרוקו. בשביל המרוקו, כן. אין שמן, לא טעימה. ברור. עכשיו אני צריכה פלפל גרוס. כן, יש לי פה. הוא פה? הוא פה על השולחן. כן, הנה הוא כאן. אז הוספנו לכל זה גם פלפל, את יכולה לשים. ככה? כן. עוד? נפלא, והקפצה, איך שאימא, איך שסבתא. ומניחים את הכל. נעביר את זה לכאן. כן. מניחים את הכל כאן. ככה פשוט מניחה את זה ליד? מניחה את זה, זה גם יפה, וזה גם מעניין, וזה גם טעים. וואו. סיימנו. אפשר להוסיף גרידת לימון, אבל זה רק למי שמרגיש צורך בגרידת לימון, וזהו. זה נראה מהמם. לתנור. אוקיי, דליה, אז אחרי בערך 20 דקות, משהו כזה שזה... 25 עד שנקבל צבע טוב, יפה. בואו נראה? יאללה. בואו נראה ונטעם, החלק האהוב על כולנו פה. רק שנייה. וואו. מרשים, וואו. יפה. איזה יופי, זה נראה מעולה. חבל שאתם לא מריחים. ואני הולכת להיות כאילו הכי בחוליגניות ולאכול. כבר טעמתי דברים אחרים, אז אני פשוט אמשיך לאכול. יואו, זה נראה ממש מושלם. זה חם. זה חם מאוד. מה את אומרת? וואו. אתם לא מבינים מה קורה מאחורי המצלמה, יש כאן מלא אנשים שרוצים לבוא לאכול. כן, מנשה, אתה רוצה להגיד משהו? אני רוצה לבוא לטעום. בוא לטעום. בוא גם אתה. וזהו, והנה אנחנו... זכיתי, אני אוכל את הדגים של אביגדור הדייג. קדימה. אוי. זה חם, זה חם. זה חם, אני אוהב חם. אין לי בעיה, אני רק מכינה אותך, שלא עכשיו קביעות וכאלה, חם כבר לי. בירכתי מקודם. חולה עליך. שלום. דליה, מעולה, כל הכבוד. מעולה, תודה רבה.